שמי שירן, אני למדתי תואר שני באקדמית תל אביב יפו בלימודי משפחה. בחרתי להתמחות בייעוץ פרטני למשפחות. היום אני מנהלת צוות שירות במלר"ם איכילוב. המלר"ם בעצם נועד להציל חיי אדם. יש דברים שעד היום לקחתי מהאקדמית. אחד הדברים הכי חשובים זה בעצם לשים את העובד במרכז. היום כמנהלת אני צריכה להביט בעובדים שלי ולראות לא רק את העובד כעצמו, אלא את כל המשפחה סביבו. אני ממליצה לסטודנטים ללמוד באקדמית תל אביב יפו, מהסיבה שלומדים מגוון רחב של כלים ופרקטיקות, שאותם אחר כך אנחנו מיישמים בשטח, וכל היישום בשטח בעצם מלווה על ידי מיטב המרצים על בסיס שבועי.